שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם שוב יגאל סמטוס מתרגש בטירוף להביא לכם את הסקירה של הקונסולה המגניבה ביותר את נינטנדו סוויץ' אכן כן נינטנדו סוף סוף בארץ המון תודה לרון ולנינטנדו על כך שעזרו לי להשיג את הקונסולה המטורפת הזאת מדי שאוכל לזכור אותה עבורכם אז מעכשיו אתם יכולים לצפות גם לגיימינג, למיבואים ומה לא בכל הקשור לנינטנדו סוויץ' חברים אז אתם מוכנים להוציא את הכל מהריזה? גו! מריו טיים! טוב חברים, הוצאתי הכל מריזה מהשקיות ואני מוכן לדבר איתכם קצת על הקונסולה עשיתי גם את הסטאפ הראשוני שזה נורא נורא חשוב אז אנחנו יכולים לראות פה שהקונסולה שלנו סוג של טאבלט עם שלטים בצדדים אוקיי, זה נראה כאילו זאת יחידה אחת אבל מן הסתם אתם יודעים שזה לא כל הקטע הזה מתפרק מסיבה אחת קונפיגורציות וכמובן ניידות חברים זה הקטע המגניב אז הקונסולה הזאת היא גם קונסולה ניידת וגם קונסולה נייחת אם אני משחק איתה בצורה ניידת שזה הקטע הכי לדעתי מגניב בזה כי אתם יכולים לתת לי כל מקום אז ככה זה נראה אפשר להדליק רגע אתם יכולים לראות פה את כל המשחקים שיש לנו זה מתחבר לאינטרנט דרך וי-פיי ואני יכול לשלוט עם השלטים ולשחק ממש בצורה כזאת מסך בעיר איכותי מאוד אנחנו תכף נדבר על זה עוד כמה מהחלקים פה של הקונסולה אז פה יש לנו מקום לכרטיס זיכרון של משחקים, חיבור אוזניות, עברור, ווליום, פאור בטן ולמטה קבל USB Type-C חברים טוב, אז אנחנו יכולים לשחק בכמה מודים פה אני לא רוצה ממש להיכנס יותר מדי חוץ מלהראות לכם טיפון את המסך מגע המגניב הזה פשוט אין לנו כרגע עדיין משחקים כשאני אכניס משחק נוכל לראות בעצם מה קורה אבל יש ניוז, יש כל מיני אפליקציות סאונד אגב מאוד מאוד עשיר ויפה יש לדבר הזה אז אני יושב ומשחק עכשיו אני נגיד רוצה ללכת ולשחק עם השלטים האלה הם במרחק, להעמיד את זה על השולחן ולשחק עם השלטים מאוד פשוט עושים את זה קודם כל יש פה צ'וקצ'יק מאחור שאני יכול לפתוח וזה התושבת ואני יכול להוציא בעצם את השלטים מפה בצורה מאוד פשוטה יש כפתור מאחורה, פשוט לוחץ ומוציא עכשיו אני יכול להעמיד פשוט את הקונסולה בצורה כזאת חברים, ואני יכול לשלוט עם השלטים או בצורה כזאת או להשתמש בחלק שסיפקו לנו אוקיי? ופשוט להכניס את השלטים רגע, בצורה כזאת ובצורה כזאת ועכשיו יש לי מעין שלט כזה מוד בוא נגיד אקסבוקס סטייל עם כפתורים פה, כפתורים פה הכל בעצם מוכן ונתון למגע מאוד יפה שאני רואה גם שזה הזוג השלטים הראשון אפשר שני, שלישי, ארבעה שלטים לחבר לדבר הזה אז אפשר לשחק בצורה כזאת רק שתדעו שאפשר גם לקנות שלט שהוא כמו מיוחד בנוי בצורה קצת יותר אפילו ארגונומית ויותר נוחה אבל בגדול ככה אתם אמורים לשחק ואתם לא רוצים לשחק על המסך הקטן אין בעיה, יש לכם את החלק הזה זה החלק ה... נוסף של הקונסולה והדבר הזה מתחבר לכם לטלוויזיה ב-HDMI ואפילו תומך בחיבורי USB כל מה שאני עושה זה סוגר את הצ'וקצ'יק מאחורה ושם את הדבר הזה פה, את הקונסולה פה ועכשיו אוטומטית הדבר הזה ישדר לי לטלוויזיה דרך קבל HDMI שמחובר אז אני משחק בצורה כזאת פתאום בום אני צריך ללכת לאנשהו באמצע משחק אין בעיה הופ, שלפתי את זה אני יכול לקחת עכשיו לשלוף גם את השלטים שלי באותה צורה כמו שהכנסתי מלמעלה אחד מלמעלה 2 וזהו להחזיר את זה חזרה לקונסולה בצורה מאוד מאוד פשוטה תבינו עד כמה הדבר הזה ורסיטלי ונייד עוד משהו מגניב זה נגיד אנחנו משחקים עכשיו משחק עם שני אנשים אוקיי, אחד נגד השני ויש לי רק שלט אחד אין שום בעיה, יש משחקים שנועדו לזה כל דבר כזה יכול להיות שלט בצורה נפרדת פשוט משתמשים בו ככה ואנחנו גם מקבלים צ'ופצ'יקים כאלה מגניבים שאנחנו מלבישים מלמעלה בצורה כזאת עכשיו זה יותר שלט כזה יותר נוח כי עכשיו קל יותר ללחוץ על הכפתורים של מלמעלה אוקיי כי אחרת זה פשוט כפתורים כאלה קטנים קצת פחות נוח ללחוץ עליהם ואפילו יש לנו חוט פה לקשור ככה ליד מתי זה טוב כשאנחנו משחקים בדברים כמו טניס או דברים כאלה שלא יעוף לנו אם בטעות שחררנו את זה קיצור ורסיטליות מטורפת חברים אתם יכולים לחבר את זה איך שאתם רוצים ולשחק אחד נגד השני ככה מול הטלוויזיה בצדדים נייד בטירוף יפה מאוד, קונסולה גאונית, בייחוד אחרי ה-Wii U שלא כל כך הצליח, הקונסולה הקודמת שלהם, פה אני חושב שהם פשוט שברו את השוק, כל כך רציתי את הקונסולה הזאת, כל כך חלמתי עליה, אז סוף סוף יש לי את הזדמנות לשחק איתה קצת. אז לגבי משחקים חברים ואמיבואים, אוקיי? אני הקמתי לעצמי יוזר והכל, עכשיו יש נושאים של מיבו, אוקיי חברים, אנחנו יכולים לקנות את הדמויות האלה, אנחנו נעשה לזה אנבוקסינג קצת יותר מסודר, איתי קנה לעצמו את הלינק פה וסיגל קנתה לעצמה פיקאצ'ו זה מיבואים, כל אחד יכול לקשור את עצמו לדמות מסוימת אם ראיתם בעצם את הסרטון שלי שעשיתי של הפתיחה של מעל 100 מיבואים בתערוכת הגיימרס בעמדה של נינטנדו אז
אתם יכולים לראות את כל הדברים המגניבים האלה, וזה נורא נחמד, כי אמיבו שלכם יכול לייצג אתכם בכל מיני משחקים, חברים. מעבר לזה, אני לא רוצה להיכנס, כי אני רוצה כבר לדבר על המשחקים יותר בנפרד. כרגע יש לי שני משחקים לדבר עליהם, אז זהו, תצפו לסקירות של זה, תצפו לסקירות של אמיבוים, וזה הולך להיות פשוט מגניב, חברים. אני הולך להדגים לכם ממש ככה, אצלם את המסך מבחוץ, טיפונת ככה איך משחקים בזה, זה נורא מגניב. אני הולך להשתמש בשלט המחבר הזה, אני פשוט מכניס פה מצד אחד, אתם רואים? ומצד שני, ועכשיו יש לי ממש שלט נוח למשחק. ואני רק רוצה לראות לכם שנייה אחת ככה את המשחקיות של הדבר הזה. זוהי לא סקירה של המשחק הזה, כי אנחנו נעשה את זה בצורה מסודרת, אבל אני רוצה שתראו את הגרפיה כאן, כמה שזה יפה כל העסק הזה. טוב, אני אבחר את מריו לצורך העניין. אוקיי, תראו, זאת גרפיקה שהטלפון שלכם לא יכול להחזיק. הקונסולה הזאת מבחינתי עומדת איפשהו בין הקונסולות הממש חזקות כמו האקסבוקס והפלייסטיישן, כאילו האקסבוקס ה-X ופלייסטיישן פרו, אבל זאת אומרת מבחינת הגרפיקה אני חושב שהיא קצת יותר חלשה, אבל היא הרבה יותר חזקה מהפלאפונים, והקטע המדהים שהיא עובדת בצורה ניידת וגם איתכם בטלוויזיה בפול HD. בקיצור, קונסולה מטורפת, זה כזה כיף. נכון להיום זה הקונסולה שאנחנו משחקים בה הכי הרבה בבית. השלט מאוד נוח, אגב אני רגיל לשחק אפילו בלי השלט, אני רגיל כל הזמן לקחת את הקונסול איתי ולשחק פשוט בזמן שזה מחובר. יש גם שמועות שאולי תצא גרסה מוחלשת, נקרא לזה ככה, של, של הקונסולה. תראו איזה אגב מתחיל כמו מריו אמיתי, סליחה, כאילו הראשון שאנחנו מכירים. גרסה סוג של מוחלשת של הקונסולה, כבר עם הידיעות מחוברות ללא היכולת לחבר לטלוויזיה. אבל זהו, לא מתכוון עכשיו להראות לכם את המשחק, אני רק רוצה להראות לכם פשוט כמה זה כיף לשחק בקונסולה הזאת. ויש מלא משחקים, כולל משחקים המתקדמים ביותר, חברים, כמו מורטל קומבט 11, אני יודע, עכשיו הורדתי קאפהד, כזה כיף, פורטנייט יש פה. זאת חבר'ה, קונסולה שאתם יכולים לקחת אתכם לכל מקום וליהנות. אז חברים, ספרו לי בתגובות מה אתם חושבים על הקונסולה נינטנדו סוויץ', האם אתם אוהבים אותה כמוני? ספרו את הכל בתגובות למטה, חברים, ואיזה קונסולות יש לכם? ספרו. אם אהבתם את הסקירה שלי, חברים, שימו לייק, תרשמו על הערוץ ותודה על הרושמים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. ביי! משחקים בקרוב!